נעבור מאליזבת למלך צ'ארלס. לפני שנסביר מה הסיבה לעצבים שהוא הפגין, בואו נראה קטע קצר מהאירוע הזה. כן, אז המיקום, יונתן, אם תהית, הוא טירת הילסבורו הסמוכה לבלפאסט בצפון אירלנד. אכן תהיתי נא. כן, בטוח שתהית, אז הנה באתי לענות לך על השאלה הזו. ואם אתה שואל שאלה אחרת, מדוע המלך התעצבן כל כך, אז אני אענה לך גם על השאלה הזו. מסתבר שהמלך צ'ארלס מאוד מאוד לא אוהב כשדיו של עת נשפך עליו, אז זו סיבה לעצבים האלו. גם ראינו את חילופי הדברים שלו עם המלכה קמילה, ורק נגיד זו הפעם השנייה שהוא מפגין עצבים שכאלו בארבעה ימים בלבד בהם הוא נמצא בתפקיד באופן רשמי. פעם היו עורפים ראש בבית המלוכה על דבר כזה. נכון מאוד, ואנחנו מתחברים גם לעבר של המלך צ'ארלס, שכלל לא מעט שעוריות, אולי ממלכתי פחות מאימו המנוחה. אנחנו כמובן נעקוב אחרי המשך המסע שלו כמלך בריטניה, בתקווה שנראה אולי קצת פחות שעוריות ויותר רגעים ממלכתיים ומרגשים. נתי לנגרמן, כתבנו המדיני, תודה רבה.